שמי נאוה מיכאל צברי, ואני המנהלת האקדמית של הקורס העסק המשפחתי, אתגרים וכלים להצלחה, שניתן במסגרת להב, הפקולטה לניהול של אוניברסיטת תל אביב. ואני גם דור שלישי של משפחת שטראוס, שזה אומר שאני באה מעסק משפחתי בעצמי. ובנוסף, אני גם דוקטורנטית בטכניון, אני עושה דוקטורט על עסקים משפחתיים. ובעצם הקורס שאני מלמדת הוא חיבור של שני המקומות שמהם אני באה, שזה הניסיון האישי שלי והתובנות שלי כבת לעסק משפחתי, ובת למשפחה שעשתה כבר שני מעברים מדור ראשון לשני ומשני לשלישי. העסק המשפחתי, שהוא סיטואציה מאוד מעניינת, והמשפחות האלה הרבה פעמים הן משפחות מאוד חזקות ומצליחות ועושות דברים מאוד מאוד חשובים ומעניינים, אבל הסיטואציה היא גם מאוד מורכבת ויכולה להיות מתסכלת. יש פה חיבורים שהם לא חיבורים טריוויאליים בין קריירה ורגשות, ביזנס ומשפחה לאורך הרבה מאוד שנים, לאורך הרבה מאוד דורות. זאת סיטואציה טוטלית. אנחנו עכשיו סיימנו כבר את הקורס השלישי, ככה שאני יכולה להגיד מהניסיון של הקורסים הקודמים, שעבור הרבה מאוד משתתפים זאת חוויה מאוד מאוד משמעותית. הרבה מהאנשים אומרים לי שזאת פעם ראשונה שהם מבינים את ההורים שלהם, או שהם מבינים את הילדים שלהם. זאת הזדמנות לשמוע אנשים שמדברים על העסק המשפחתי, כשזה לא טעון במימד הרגשי שאתה שומע אנשים מהמשפחה שלך. אתה שומע את זה באוזן אחרת. אתה שומע אנשים שהתמודדו עם שאלות ופתרו אותן בכל מיני דרכים שלא יכולת לדמיין לעצמך קודם, ואתה בעצם גם נתקל בסיטואציה שהיא כמו קבוצת תמיכה, כי אתה בעצם פעם ראשונה, כשאתה בא מעסק משפחתי, אתה רואה שיש אנשים עם בעיות דומות, עם אתגרים דומים, עם חוויות דומות, ובעצם אתה מצליח לראות שיש דברים שהם לא בגלל האישיות שלך, לא בגלל האישיות של המשפחה שלך ומי שמקיף אותך, אלא יש בעיות שהן בגלל המבנה, שהן בגלל התהליכים שעוברים על עסקים משפחתיים, וזאת תובנה מאוד מרעננת ומשמעותית לאנשים שפעם ראשונה באים לקורס ושומעים את זה. הקורס שלי מיועד לאנשים שהעסק המשפחתי מעניין אותם, שזה אומר אנשים שבאים ממשפחות שיש להן עסקים משפחתיים, גם כאלה שבתוך העסק, גם כאלה שהם לא עובדים בתוך העסק, אנשים שהם בעלים של עסקים משפחתיים, אנשים מהדורות הבאים שעתידים להיות בעלים בעתיד, ואנשים שעסקים משפחתיים הם מעניינים אותם מזוויות של נותני שירותים, כמו עורכי דין, עורי חשבון, בנקאים, יועצים. יש הרבה מאוד יועצים היום שמתחילים לתת ייעוץ לעסקים משפחתיים, ולכל אלה הקורס הזה מיועד ולהם הוא מתאים. וגם התכנים הם תכנים מאוד רחבים, שזה אומר מה מאפיין את הדור הראשון, מה מאפיין את הדורות הבאים, מה מאפיין את העסק המשפחתי כסביבת תעסוקה, איזה סוגים של בעיות עולות בעסקים כאלה, בדורות השונים, במשפחה, בעסק, במעבר בין הדורות, מה מאפיין את המשפחה לחוד, מה מאפיין את העסק לחוד. האורחים שיש לי במסגרת הקורס באים מהרבה מאוד נקודות שמשיקות לעסק המשפחתי. יש לי אורחים שהם דור ראשון, אורחים שהם דור שני, אני מביאה את אמא שלי, אני מביאה יועצים שיועצים לעסקים משפחתיים מנקודות מוצא של גישור, של משפטים, הרבה מאוד חוויות אישיות של אנשים שמספרים על בעיות ועל פתרונות שהם מצאו בעסקים שלהם. ולהב במקרה הזה באמת נותנת סביבת לימודים מאוד מאוד מוצלחת. אתה יכול להבין שיש תופעות שהן אכן בגלל המשפחה שלך, אבל הרבה מאוד דברים ניתן לאפיין אותם כאופייניים לעסקים משפחתיים בכלל. אז אני מזמינה באמת כל מי שהוא בן למשפחה כזאת, נפלה בחלקה הזכות להיות עסק משפחתי, לבוא ללמוד את הקורס, להיחשף לתכנים, לאתגרים ולפתרונות, וגם לכל מי שהעסק המשפחתי מעניין אותו כתחום של לימוד, כנותן שירותים, כיועץ,
שיבוא וילמד את האתגרים והפתרונות שנחשפים אליהם במסגרת הקורס. מאוד חשוב, אני מאוד אשמח. בואו.